אז מה קורה חברים יקרים? כאן סרטון של אביאל לוי, ואני הולך להראות לכם איך אני משחק ברול סטארס. תרשמו לי בתגובות אם אתם חושבים שאתם משחקים יותר טוב ממני. אני לא יודע איך אתם משחקים ואתם לא יודעים בינתיים, אבל אתם תדעו בהמשך איך אני משחק. תרשמו לי גם בתגובות אם אתם חושבים שאני טוב. מאוד חשוב לי לדעת, אני צריך לדעת לשפר. אני מאוד רוצה להיות טוב בברול סטארס. אני חושב שלבינתיים אני די סבבה לגילי. אני חושב שיש פה מישהו. וואי וואי, זה מלחיץ. או, לזה חיכיתי סוף סוף. מה הם עושים? טוב, זה היה המשחק הראשון עם ניצחון די קליל. בוא נקווה שככה גם יהיה בהמשך. מאוד נקווה. אני לא יודעת איזה שחקן לשים. אני מאוד מתלבט. יש לי פה הרבה שחקנים שאני אוהב, אבל נשים את אדגר. נראה איך אני אשחק איתו. אוקיי. אולי אני יכול לא. אני רמה מקסימלית. אוקיי, אולי יש פה משהו שאני יכול לקנות? לא. לא משנה. העיקר. אני חושב שאני לא הולך לנצח המשחק הזה, כי אני כבר 904 קביעים איתו, ואז הוא אמר שהולך להיות מולי אנשים מאוד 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 טובים. תחזרו לי בהצלחה. זה מפחידה. עם העיפה היא הורגת אותך. בוא אני אכסח את הבאבל הזאת. שתדע מה זה, אימא'לה. שנייה היא תכסח אותי.